זה קרה אמש לא רחוק מהכפר רג'ר. תצפיות של צהל זיהו שתי דמויות מתקרבות משטח לבנון כשנושאות תיקים. הלבנונים השליחו את התיקים לשטחנו ונמלטו מהמקום. ארבע קבל חיובי, שני תיקים. בלשי יחידת גבול לבנון שהיו במערב לא רחוק משם הוקפצו לנקודה, ויתרו שני תיקים ובהם 100 רימוני רסס. התיק האומה. זה שתי התיקים שהם נימו, זה לאסוף את דברים. אוקיי. זה שלנו. מה זה, זה כאילו? תקנים? 97, 98, 99, 100. מדובר בהברחה חסרת תקדים בגודל ובמסוכנות של האמצעים שנתפסו. אין ספק שהיו נגרמים נזקים רבים, הרוגים ופצועים כתוצאה מהשימוש בהם. בישראל אומרים שבעת האחרונה מגביר חיזבאללה את מעורבותו בהברחות. אין ספק שהיד המכוונת פה היא חיזבאללה. אנחנו רואים קשר ישיר בין האירועים האחרונים במדינה לבין ההברחה הזאת. דובר צה"ל בערבית, אביחי אדרי, חשף אתמול את שיטת הברחת הסמים והנשק בגבול לבנון בהובלת חיזבאללה. הוא חשף את חסן סרייני, עוזרו של חאג' חליל חרב, שמוכר היטב בישראל, ונחשף בעבר בכינוי 888, איש מבצעים מיוחדים בחיזבאללה. סרייני אחראי על ההברחות בגבול לבנון, ונמצא בקשר עם חתם שיט שמתגורר בכפר קילה מול מטולה. הנה שיט בתמונה על גבול ישראל, והנה הוא בתיעוד שלנו מלפני כ-3 שנים. חתם שיט מוכר היטב לרשויות כאן בישראל, הוא ישב בעבר בכלא הישראלי על עבירות של סחר בסמים. הוא מתגורר בבית הזה, בכפר קילה, ממש כאן מאחוריי, ומתצפת ממרפסת ביתו על תנועת כוחות צהל והמשטרה כאן בשטח ישראל. הוא מעביר את המידע הזה גם לאנשי חיזבאללה, וכשהוא מתווך בין חיזבאללה לבין סוחרי סמים ונשק ישראלים, הוא פשוט מעדכן את הסוחרים הישראלים שנמצאים על פי רוב כאן בתוך המטעים בעזרת אפליקציות כמו טלגרם, איפה נמצאים הכוחות וכיצד לחמוק מהם. חיזבאללה מנסה לחמש את ערביי ישראל באמל"ח לא חוקי, רימונים קטלניים מתוצרת רוסיה שיכלו לגרום לאבדות רבות, לפגיעה בחפים מפשע. אירוע אמש לא נעצר איש, המבריחים חמקו. במשטרה אומרים שמאז תחילת 2022 נתפסו כמעט 150 כלי נשק שהוברחו מלבנון וירדן. כפי שזה נראה, דבר לא יעצור את שיט וחבריו להמשיך לפתות ישראלים לכסף קל בהברחות מסוכנות.